אז זהו שיתוף שלי אחרי מדיטציה שעשיתי, שברגע מסוים הצלחתי לחוות משהו מאוד שורשי ועמוק, שמנהל אותי, מנהל את היום-יום שלי, מנהל את כל חיי הבוגרים בערך. והניהול שלו בא לידי ביטוי בכך שכל מה שאני עושה, בכל דרך שהיא, בכל תחום שהוא, אני עושה מתוך רצון בסיסי ועמוק להרגיש תחושת ביטחון, להרגיש ראוי ולהיראות בביטחון ולהיראות כמישהו שראוי, ראוי לתשומת לב, ראוי להערכה, ראוי לאמון. והשורש הזה הוא שורש של פחד וחוסר ביטחון. חוסר ביטחון בעיניים שאני רואה את עצמי. בתחושה שלי האם אני ראוי להסתחרר ומספיק להיות במעמד מסוים, להיות עם כמות חברים מסוימת, התחושה הזו של חוסר ביטחון באה לידי ביטוי בכך שמגיע הרגע שבו יש שיחה, ובטח אם זו שיחה משמעותית או שיחה שבה יש ציפייה ממני להביא תשובה, שמה נוצר איזה פער מאוד גדול בין איך שאני תופס את עצמי לאיך שאנשים רואים אותי. והמאמץ הזה לייצר ביטחון בא לידי ביטוי בכך שקשה לי לדבר, אני לא מוצא את המילים, או שאני מדבר מישהו אחר ולא את עצמי. כאילו שלשתף את עצמי זה לא מספיק. מעין תחושה שאני תמיד בזכוכית מגדלת. מעין תחושה של פחד לטעות. תחושה של לא להיות מספיק. וזה מעייף. ככל שאני מרגיש יותר את הפחד, את שורש הפחד הזה, ואני מצליח להתקרב אליו קצת יותר באמצעות מדיטציה, אז נוצרת שם יותר בהירות. בהירות בתהליך, במאפייני הרגש, התחושה, בתגובתיות שעולה בתוכי, כשאני חווה את התחושה הזו. ואז מגיעה ההבנה.
הבנה שהיא לא שכלתנית. זה לא הבנה לימודית. זה ממש חוויה ישירה של מה אני צריך. מה עכשיו צריך? ומה שעכשיו צריך, כשהחוויה הזו עולה, כשהשיפוטיות הזו מגיעה, זה רק להסכים להתקרב. קצת. בתוך מרחב הגבול שלי. להסכים טיפה להתקרב. כי הפחד הזה הוא כל כך עדין ושורשי, שכל תזוזה חדה, מהירה, כל תגובתיות שעולה מיד גורמת לפחד הזה לברוח ישר חזרה למרתף, להיכנס עמוק עמוק פנימה ולהמשיך לנהל אותי משם. ולכן אני צריך להתקרב בעדינות. לעמוד ליד החוויה הזו, ליד הפחד הזה. רק לעמוד שם. לא לנסות להבין אותו, לא לנסות להחזיק אותו, לא לנסות להדחיק אותו, או לשנות, כלום. רק לעמוד ליד. ולא להיבהל. לאט לאט, כשאני אצליח להיות בפחד הזה, לידו, בלי להיבהל ממנו, מה שיקרה זה שאני אהיה ברגע. במקום להיות תגובתי לרגע, אני פשוט אהיה ברגע. וכשאני אהיה ברגע, אני אהיה הכי קרוב שאפשר לתהליך פקיעת החוכמה. וכשהחוכמה תבקע, ואני אצליח להיות שם ליד, בלי להפריע לתהליך, אני אתחיל לגלם את הדבר שנקרא אהבה. באופן טבעי. תעלה שם אהבה, כדרך היחידה שלי להיות עם עצמי. בסוף. עם האזורים הנעימים ועם האזורים האפלים. זה רק דרך האהבה. ועם האהבה הזו, לאט לאט החמלה תגדל. אני אוכל להכיל יותר גם את האזורים הפחות נעימים שנמצאים בי. בסוף החוכמה נמצאת פה. החוכמה נמצאת ברגע. לא אתמול ולא מחר. כאן. כשאני מסכים לעמוד ליד. בלי להיבהל. עם חמלה.